דימונה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה, שיעור הכנה לחודש אלול, שיעור חשוב מאוד, שיעור שיוסיף לנו המון, בעיקר בנושא מסוים שבו אנחנו אמורים להתחזק מאוד מאוד מאוד. קהל קדוש, הרבה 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 מוסר בעשר שנים שלי שאני דורש דרשות על חודש אלול, דרשתי הרבה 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 נושאים, וזה נושא מאוד מאוד מבוקש בחודש אלול, כי הרבה בחודש אלול חושבים שרק החיזוק מול הקדוש ברוך הוא החשוב, אז הם לא טועים. החיזוק הכי חשוב זה מול הקדוש ברוך הוא. אבל מה החיזוק הזה? אומר הספר, אומר הרב, מי שרוצה להתחזק לחודש אלול ולהיות מוכן בחודש אלול לעשרת ימי תשובה של כתיבה וחתימה, ידע שאם יש נושא בשמיים שהשם רוצה ביותר, הרי אני לדודי ודודי לי, זה אני לחברי, אני לאדם, אני לבני אדם. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה ביותר בחודש אלול, כי הרי כולנו רוצים להתקרב אליו, המלך בשדה, כולם רוצים להיות קרובים אליו, כולם מבינים חודש אלול זה חודש של סליחות, רחמים, שיעורי תורה, כולם רוצים להיות קרובים לאבא. אתה רוצה להתחזק במשהו שאבא רוצה ביותר? תתחיל לכבד פה אחד את השני, תתחיל לדאוג פה אחד לשני, תתחיל לרחם פה אחד על השני, תתחיל לעזור פה אחד לשני. אין מצווה אהובה בשמיים אצל אבא שבשמיים יותר מאשר בניו מכבדים זה את זה, עוזרים זה לזה, תומכים זה בזה ומסייעים זה לזה. שאל כל אבא, מה אתה הכי היית רוצה מכל הילדים שלך? הוא יגיד לך, לפני שהוא יהיה מוצלח ולפני שהוא ולפני שזה, שיהיו מאוחדים, שיעזרו אחד לשני. תשאל כל אבא נורמלי, מה היית רוצה מכל הילדים שלך? מה היית מבקש? בקשה אחת. הוא יגיד לך שתהיה ביניהם אהבה, שאם זה צריך משהו זה יעזור לו, שאם זה חסר לו זה ישלים לו. זה מה שהייתי רוצה. אומר קודשה בריחו נפשו של אבא, משתוקקת שבניו יהיו מאוחדים, יהיו ערבים זה לזה, יהיו אוהבים זה את זה, יהיו תומכים ודואגים זה לזה, ומשלימים חסרונם של אחיו. כי איש לאחיו יאמר חזק, אח שלי, מה חסר לך? אני פה, אני אח שלך, אני אעזור לך. אומר, ומי שמח ביותר? שמח האבא אשר שמח בחינוך ילדיו, ומרגיש שמוצלח הוא, מרגיש ששמח הוא, ושלם הוא, שכיוון למטרה, שבניו יהיו מאוחדים. אז אם אתה רוצה בחודש אלול להתקרב לאבא, וכל אחד פה לוקח על עצמו איזה מצווה להתקרב לאבא, אומר, אבא, אני רוצה לגלות לך מה אני רוצה ביותר. אני רוצה שתהיו אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה, תעזרו זה לזה. זה אתם מתקרבים אליי, זה אתה נקרא יהודי שהתקרבת אליי. זה חודש אלול הזה, עליך נאמר, אתה, קיימת את מה שרציתי. כי אני רציתי אתכם ביחד. חודש אלול. תמיד אנחנו מתחילים בפרשה, פרשת ראה. ראה, אומרת הגמרא, גימטריה 206, רש, א', א', כמה זה בגימטריה? 206. 206 בגימטריה קטנה, כמה זה? כשאתה מצמצם את הגימטריה זה 26. 26 רמז, הנה הקדוש ברוך הוא, קרוב מתמיד. כי שם השם י' ק' ו' ק', 26. אומר הקדוש ברוך הוא, כולם יודעים, אלול זה אני לדודי ודודי לי. אומר הבעל שם טוב, רוצה להיות טוב לדודי? רוצה להיות טוב לאבא שבשמיים? תתחיל לעשות טוב לבנים שלו. תתחיל לכבד את הבנים שלו. תתחיל לכבד את אלה שהם אחים שלך. שתהיה אח אמיתי. אומרת הגמרא, פלא, פלא עצום.
פלא עצום. זה משהו שאני לא רוצה שתפספסו את זה בשום יום ויום שאתם מתעוררים בבוקר בתור יהודים גאים. אומר, אנחנו הרי יודעים כי השם צילך. כן? מה זה כי השם צילך? על יד ימיניך, יום השמש. מה זה כי השם צילך? מה הפירוש כי השם צילך? מה, רבותיי, מה הפירוש? מה? מי אמר את זה? כי השם צילך. השם זה הצל שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, כי השם צילך? הצל שלך? זאת אומרת, מה אתה רוצה להגיד לי פה? שמה שאני עושה זה מה שהוא יעשה. מה אמרנו? כי השם צילך. זאת אומרת, תראו את היד שלי, תראו את הצל. כן, אם הצלם יוכל רגע להראות את הצל, אז אני אשמח, אתם רואים את האצבע שלי? אתם רואים את היד שלי? אתם רואים את השולחן? מה אתה רואה עכשיו? אתה רואה את הצל? לפי מה הצל זז? לפי מה? לא לפי המסגן? לא? לא לפי השולחן? לא? לפי מה הצל זז? אומר הקדוש ברוך הוא, ככה אני זז איתך. כי השם צילך. תעשה טוב, אני אעשה לך טוב. תעשה רע, אני אעשה לך רע. אתה תעשה לעם שלי טוב, אני אעשה לך לבנים שלך טוב. אתה תעשה לבנים שלי רע, אני אעשה לבנים שלך רע. למה? אומרת התורה, כי השם צילך. לפי הצל, ככה אתה, אני אעשה לך. למה? מה זה הצל? הצל זה אתה. יהודה פוליקר פעם שר שיר כזה, הצל שלי ואני. מה זה הצל שלי ואני? למה לא אני והצל שלי? כי הצל שלי ואני. הצל שלי בעצם זה אני. אומר השם, אני, מה שאני עושה איתך זה אתה. כל מה שאני מזיז לך זה בגלל שהזזת אתה בעצמך. אתה רוצה להתחיל שיזוז לך דברים טובים? תתחיל להזיז לאחרים טוב. מה חשבת? תיקח את חבר שלך לאיזה מקום רע ויהיה לך טוב? חשבת לדרדר את חבר שלך לאיזה מקום רע ואתה יהיה לך טוב? אתה גדול מרוצח. גדול המחטיאו מן האורגו. ארבע מילים, כנגד ארבע יסודות העולם, כנגד ארבע כיווני רוח, כנגד ארבע, לא יתחיל שאת קבלה. גדול המחטיאו מן האורגו. ארבע מילים. מה זה גדול המחטיאו מן האורגו? מה זה? זה אם אתה לוקח את החבר שלך למקום רע, אם אתה מחטיא אותו מהמטרה, אם אתה גורם לו לעשות עבירה, אם אתה גורם לו לאבד את עצמו, את דעתו, אם אתה לוקח אותו לאיזה מקום ששם הוא ייפול, אם אתה לוקח אותו לדבר עבירה, אם אתה אומר לו, אחי, בוא נצא למקום כזה וכזה, אחי, בוא תנסה את זה ואת זה, אחי, בוא תקנה את זה ואת זה, אחי, בוא תנסה את זה ואת זה, ואתה איפלת אותו, אתה יותר גרוע מרצחת אותו. רוצח זו פעם אחת. להרוג אותו זה כאב של כמה שניות ונשמתו פורחת. אבל להחטיא אותו, לגרום לו להחטיא את המטרה שלשם כך הוא נולד, התעורר ובא, זה יותר גרוע מנרצוח אותו. כי ברגע שאתה מחטיא אותו, הוא חי, מת כל יום. אתה רוצח אותו 24/7 עד שהוא ימות. עדיף היית הורג אותו, מאשר שאתה מחטיא אותו. כי יש מת פעם אחת, ויש מת כל רגע שהוא חי. שלא תהיו מאלה שמחטיאים את החברים שלכם. אל תחסירו מהם, או תגרמו שיהיה להם חסר בגללכם. אלא תשלימו להם. ואומר השם, מבטיח לך אני, כי אני השם צילך, על יד ימיניך, יומם השמש לא יקר, אני אדאג שיהיה לך רק אור, רק טוב. מה התנאי? תעשה טוב לילדים שלי. תכבד את הילדים שלי. תכבד אותם. אני אדאג שיכבדו אותך. אני אדאג שיכבדו את הילדים שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה חודש שלו לגיע. מי מכתיב את הקצב? לא אני. אתה. השם צילך. אני לפי הצל שלך. במהירות, בכיוון. אתה. אתה נוהג. הוא בחרת, אתה בוחר. לאן פניך מועדות? אתה תבחר. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, כל חודש אלול, זה אני מקריב את עצמי.
אני מקריב את עצמי למען החבר שלי. אני דואג לשמח את החבר שלי. אני דואג לעלות חיוך לחבר שלי. אני דואג שהכיס של החבר שלי, אני אתפור לו את החור ואני אשים לו כמה שקלים שלא יחסר לו. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא אוהב. וואלה, לא מגיע לו. וואלה, לא יודע. לא... חסר לו, תשלים לו. אין לו, תן לו. למה רבנו? השם אוהב את זה. רבנו הוא... מה הוא? הבן של השם. הבן של הקדוש ברוך הוא. נכון, הוא לא צדיק יסוד עולם. נכון, נכון. הוא חוטא וטועה. נכון, אתה צודק ב-100% אהוב שלי. הוא עושה שטויות, נכון. זהו, למות, שימות. זהו, זרוק אותו לפח. זהו, לא שווה כלום כי אין לו. זהו, כי הוא קצת טעה בדרך, אז זהו, לא לרחם עליו. ואם זה היה הבן שלך, ואם הבן שלך היה נופל, לא היית רוצה שרחמו עליו? היית רוצה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה חודש אלול. אני רוצה שתתחיל לרחם על הילדים שלי. אני רוצה שתפתח את הלב שלך לילדים שלי. אני רוצה שהלב שלך יפתח לילדים שלי. אתה רוצה לשמח אותי בחודש? להתקרב אליי? אתה רוצה כתיבה? אתה רוצה חתימה טובה? אתה רוצה שעשרת ימים בשל תשובה יהיו לך באמת תשובה שלמה? תתחיל להתייחס לילדים שלי בכבוד. תתחיל לעשות טוב אחד לשני. אומרת התורה, איך? איך? אומר, קח את חודש אלול, את האותיות, ראשי תיבות של חודש אלול. מה זה? א', ל', ו', ל'. מה זה? איש לרעהו ומתנות לאביונים. לא צריך פורים. צריך פורים, אבל לא לחכות לפורים. אלול זה איש לרעהו ומתנות לאביונים. מה כולם מבקשים בסליחות? רחמים. חטאנו לפניך. רחם עלינו. עכשיו אדם אומר, אבא, אני רוצה רחמים. אה, אתה רוצה רחמים? תתחיל לרחם. צלחה. אתה רוצה שאני ארחם עליך? כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו? מהשמיים. תתחיל לרחם. תתחיל לרחם. אומר השם, גם אני ארחם עליך. לכן יש לדעת, כשמרחם, מרחמים עליו. כשאדם מרחם, הוא מקבל רחמים. שהוא מוותר, מוותרים לו. שהוא מוכל, מוכלים לו. שהוא נותן, נותנים לו. כי העולם הזה כמרה, שמה שתראה, יראו לך בחזרה. אומר השם, אני רוצה לראות אותך. איך אתה מתחיל, מה אני רואה ממך? בוא נראה אותך. למי אתה דואג? לעצמך? כל היום לקיבה שלך? אתה לפני שאכלת, אתה דאגת שאחרים גם יאכלו? אתם יודעים כמה ילדים מחפשים אוכל בפחים? אתם יודעים כמה ילדים הולכים לישון בלילה רעבים? אתה פעם חשבת רגע? אני היום דאגתי למישהו שיוכל. אני היום דאגתי לזה שאין לו, שיהיה לו, בזכותי. שחס שלום אני עם אלה שבגללי אין לו לאכול, כן? זה, על זה אני לא מדבר, זה אתה בגדר רואי ואבוי לך. ואתה פתחת את הלב שלך. ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אומר הקדוש ברוך הוא, לא הבנתי, שאיוש, מה אתה חושב? ואל תבוא במשפט את עבדיך, כי לא יצדק לפניך כל חי. אפילו אברהם, יצחק ויעקב, אומר את הגמרא, ילך השם איתם, חס ושלום, כן? אל תחשוב שבגלל שיש לך כיפה, ויש לך זקן, ויש לך מעמד, ואתה בעל ידיעות, ואתה גאון תורה, ואתה איזה לא יודע מה, איזה מן דאמר. אז מותר לך לא לרחם, או להפסיק לוותר, או למחול? אומר הקדוש ברוך הוא, ואל תבוא במשפט את עבדיך,
כי לא יצדק לפניך כל חי. אם לא תעשה צדקה וחסד, גם אם תהיה אברהם, יצחק ויעקב ומשה רבנו. אני מצווה על כולכם צדקה וחסד. כי מאוהבי נותני צדקה וחסד. מאוהבי הם, אשר מוכיחים בצדקותם את צדקתם, שמרחמים בצדקה ונותנים למי שחסר לו. דימונה, אתם יודעים, אני יושב פה היום, מי שהזמין את השיעור הזה, רוני המתוק וציון צור אסור, הם לא נמצאים פה. הם הזמינו את השיעור ונסעו דחוף לכמה מקומות שצריכים לנסוע היום, אתמול. אמרתי לרוני, רוני, מה, אני אעשה שיעור בלעדיך? אתה כל חודש, פעמיים בחודש עושה שיעור בדימונה, מזמין אותי. מזכה את דימונה, פעם בבית הזה, פעם בבית הזה, פעם בבית כנסת הזה, פעם פה. איך אני אעשה שיעור בלעדיך? אמר לי, רבנו, אני אשמע את השיעור בבית, אני אשמע את השיעור אחר כך. אני אשמע, רבנו. אבל חשוב לי שעוד יהודי בדימונה ישמע. אמרתי לצור, צור, מה, אתם לא תהיו, אז מה, אולי נדחה? לא נדחה, אומר לי. דימונה, אני רוצה שתבוא לדימונה, הרב. אני אשמע אחר כך שהם ישמעו באותו יום. אתה יודע, התפעלתי מזה. בדרך כלל אדם רוצה להזמין שיעור, להיות בשיעור, להרגיש, עשיתי שיעור, הזמנתי שיעור. זה אני, האחד ששווה את יופייך. התפעלתי. הוא הזמין שיעור, אמר, אני לא אהיה, אבל דימונה, הקהל שלי, אחים שלי יהיו. אני לא אכפתי עכשיו ממני, אני אכפתי מהעיר שלי, אני אכפתי מאות תושבים שהתחזקו. זה יהדות. אני אכפתי מאחרים. אני אכפתי שאחרים ילכו אחרי השיעור הזה, אחרים, מאיך שהם באו. לכן אומרת התורה, כמה זה צדקה בגימטריה? צדיק, 90, ד' 4, ה' זה 5, 99, וק' זה 100, 199. ראה, כמה זה אמרנו? 206. 206 פחות 199, 7. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה עכשיו מתחיל לך התקופה עם הכוח הכי גדול בעולם. הנה מתחיל לך התקופה עם העוצמה הכי גדולה בעולם. כי היום הכי גבוה בעולם זה היום השביעי. זה הספרה 7. עכשיו תתחיל לעשות צדקה אחד עם השני. תתחיל לרחם אחד על השני. כמה ימים זה ראש השנה? כמה? יומיים. כיפור כמה זה? כמה עשר, כמה ימי תשובה יש? עשרה ימי תשובה, עשרת ימי תשובה, פחות שלוש, כמה זה? שבע. הוא אומר, זה התשובה הכי חזקה של האדם, הצדקה שלו, הרחמים שלו, הנתינה שלו. אין תשובה יותר גדולה מזה. חטאתך, בצדקה, פרוק. תתחיל לתת מהדם שלך לאחרים. תתחיל לראות אנשים שאין להם לרחם עליהם. תתחיל להגיד לעצמך, אני לא אחסיר ממישהו. אני לא אהיה כזה. אני לא אעשה משהו שיחסיר ממך, אח שלי. את זה אני לא אעשה. אבל השם זכה אותי להשלים למי שחסר. שיהודו של היהודי, הייעוד של כל יהודי, היהדות של כל יהודי, המהות של כל יהודי, לתת ממעותיו ולומר, אני מקבל על עצמי לא להחסיר משום יהודי. לא לגרום ליהודי להיות חסר ממני. אך אם חסר ליהודי,
אשלים לו. אני לא מחסיר ממך. אני לא אגרום שיהיה חסר לך. אבל אני לוקח על עצמי בחודש אלול, שאם חסר לך, לא בגללי. אני אשלים לך. זה יהדות. על ידי הצדקה, יכול להגיע לכל הטובות שבעולם, ולכל הברכות שבעולם. כי צדקה אפילו מצלת ממה? ממוות. גמרא בראש השנה. הצדקה מצילה ממוות. מחודש אלול, עד שסיימנו תפילת הנעילה ועשינו ערבית של מוצא יום הכיפורים. כמה ימים זה? לבריאות צדיק. 41 יום. מ-א' באלול, סיימנו את עשירי תשרי, זה 40 ועוד אחד שיצא היום, 41. 41, איזה מזמור זה בתהילים? מ-א', נכון? 41. מ-א', איזה מזמור זה? אשרי משכיל אל דל. אומר השם, מה אני רוצה מכם ב-40 יום האלה? שתתחילו להבין, להשכיל אל דל. מי אדם שמגיע לו, תן לו. מי אדם שחסר לו, תשלים לו. ואני מבטיח לך שהימים האלה, 40 יום, יעברו לך עם חותמת בהצלחה. עוד שנה יפה. כך עוד שנה. למה? אתה משכיל. אשריך. עליך נאמר, אשרי משכיל אל דל. ביום רעה ימלטהו. על כולם צריכה לבוא הרעה. תמיד בא על מישהו רע. אני אגרום לך שהרעה תמלט ממך. למה? כי אתה קיבלת על עצמך לעזור לדל הזה, למסכן הזה, לזה שצריך. לכן קהל קדוש, יש מידה דין גדולה בראש השנה. 10 ימי תשובה, ימים מתוחים של דין. אבל אומר השם, ימים של דין, אם אתה תעשה חסד, אני אהפוך את הדין לחסד, והכל תלוי ברחמים שלך, בכמה אתה ריחמת. אומר הקדוש ברוך הוא, עליך יאמר, השם ישמרהו ויחייהו. אני לא רק שישמור עליך, אני אחיה אותך. כותבנו, זוכרנו, אבא חותמנו, למה? לחיים טובים, אבא לחיים של רפואה, לחיים של, של שאני אחיה אבא, שאני הבריא. אומר השם, אתה רוצה את זה? תתחיל להחיות ולרפות, לעשות טוב לאחרים. מה יקר חסדיך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני יקר לי שתעשה חסדים. אני יקר לי שתהיה בעל חסד. תתחיל לעשות חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, כמה יקר החסד? עד היכן מגעת כוחה של חסד? אומר, דע לך, עד כיסא הכבוד, שכל הנותן ממון לחברו, מלווה לו ממון, לא בריבית, חס ושלום. נותן לחבר שלו ממון, אומר לו, כך שיהיה לך, תחזיר לי. אתה יודע מה? חלק מזה גם מתנה ממני. ואם לא יהיה לך, אל תחזיר, ושיהיה לך, תחזיר. אומר, עד היכן מגעת מעלת החסד? עד כיסא הכבוד, שכאילו, בזמן, לא כאילו, נחשב לו בזמן עשיית החסד, כאילו הלווה ממונו לקדוש ברוך הוא. אומר השם, אתה עכשיו מלווה לי, לא? אתה הלווית לבן שלי, אתה מלווה לי. עזרת לבן שלי, אתה עזרת לי. יש לי איזה מנהל בבית ספר של הבן שלי. מה זה אוהב את הילד שלי? הוא מורה שם, בועז. כולם אוהבים את הבן שלי, חסר להם שלא ישתבח שם הולד. אתה יודע, אחרי הכל אנחנו קפקזים, חסד חסד עד הבן שלי, אני אעשה איתך חסד גדול, תיזהר, כאילו, ישתבח שם הולד. אתה, כפר עליך, אצלנו אומרים, יש גבול לכל תעלול, הגבול זה הילד, הילדים. לא, אבל כולם אוהבים אותו, באמת, אנשים טובים, ישתבח שם הולד, באמת, באמת, בן פורת יוסף. אוהבים אותו, יש על מה, אי אפשר לא לאהוב את המלאך הזה. אבל יש שם אחד, מה זה מכור אליו?
מכור אליו. תגידו לי אתם בתור אבות לילדים, זה שאוהב את הבן שלכם, אתם אוהבים אותו, נכון? אי אפשר שלא. אבל זה שמכור לבן שלכם, אתם מכורים אליו? כן או לא? זה אוהב את הבן שלי דרגה 7, זה אוהב אותו 8, זה אוהב 10. האם אני אוהב אותו כמו שהוא אוהב את הבן שלי או לא? תשאל כל אבא כאן. אבא אוהב את מי שהכי אוהב את הילדים שלו. כי ברגע שאתה הכי אוהב את הילדים שלי, אני הכי אוהב אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תראה לי כמה אתה אוהב את הילדים שלי, אני מבטיח לך, אני אראה לך כמה אני אוהב אותך. כי אני מטורף על מי שמטורף על הילדים שלי. אבל אם תטריף לי אותם, אני אטריף אותך. לכן לדעת, חובת הלבבות, ספר חובת הלבבות כותב, מי זה אדם שנקרא ירא שמיים? שישיבתו איתו מתוקה, ופרידתו ממנו צער. ומה כל נעימותו? מה כל הנעימות שלו? שלא מגביה קולו עליך. הוא לא מתנשא עליך במילים. אלא נמוך ממך, אפילו קומה גבוהה הוא, מראה לך נמיכות קומה. אומר הקדוש ברוך הוא זה יראת שמיים. הוא לא יושב איתך בשולחן, אומר לך, אל תשלם, עזוב, מה אתה, זה הכסף האחרון שלך, אני אשלם. הוא לא מנמיך אותך. הוא לא אחד שבא אליך ומתנשא עליך. אתה שואל אותו שאלה, אז הוא אומר לך, אתה לא מבין כלום. סיימת את השטויות שלך, אני אתחיל, אני אדבר שאתה... גאוותן שרוח עם כובע. יא גאוותן. איי, אתה ויורבם בנבט, אח שלו אתה, אח שלו, אח שלו הגדול אתה. יא גאוותן. יושב עם אנשים, זלזל בהם. מדבר עם אנשים, מתנשא עליהם. מוציא חבילה מהכיס, מראה, מי עזב אותך, שלא, אל תוציא את האשראי המסכן שלך, אני יש לי כרטיס של מיליון דולר, אני הכרטיס שלי ברזל שלך פלסטיק, נשמה. אומר הקדוש ברוך הוא, זו יראת שמיים. הוא מפחד לעשות צער בשמיים. כי איך עושים צער בשמיים? שעושים צער בארץ. אומר השם, תמצער את הבנים שלי, תמצער אותי. תראו איך התבטאתי מקודם, אני לא חוזר בי. זה, הנה, גם לא רוצה שאוי ואבוי שערכו את זה. מי שיצער את הבן שלי, הוא מצער אותי. אני מעדיף שיצער אותי ולא את הבן שלי. כי אני עוד יכול למחול לו, אבל אם הוא יצער את הבן שלי, אני לא אמחל לו אף פעם. יש גבול. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי בעיה, תצער אותי. אני ואתה נסתדר. אבל אל תצער את הבנים שלי. מה ההוכחה לזה? יום הכיפורים. מצוות של בן אדם למקום, יום הכיפורים מחפר או לא? בטח שכן. יום הכיפורים מצוות בינו לבינו מחפר? אבל אדם לחברו מחפר או לא? לא מחפר. זה הראיה. לכן אומר הקודשא בריך הוא, אומר דע לך, יראת שמיים לא נבחנת בכמה כמה ידיעות יש לו שיוש. כמה הוא משחק אותה צדיק וקדוש מעונה. יראת שמיים לא נמדדת בצורת ג'קט שלו. יראת שמיים לא נמדדת בכובע שלו או בכובעון שלו. יראת שמיים זה לא הביגוד. יראת שמיים זה לא איך הוא מחזיק את המיקרופון. יראת שמיים זה לא כמה הוא מראה ידיעות והוא יודע. יראת שמיים זה כמה הוא נחמד לאנשים. כמה הוא מחבק אנשים. כמה הוא נעים לאחרים. אם חם לך הוא דואג שיהיה לך נעים. אם קר לך הוא דואג שיהיה לך חמים. אם חסר לך הוא דואג להשלים לך. זו יראת שמיים. לכן קהל קדוש דימונה, יש לדעת קהל קדוש, בפרשה הזאת שלמדנו, ראה ראה, מה זה ראה? ראה זה יחיד או רבים? ואז באה המילה לפניכם. לפניכם זה יחיד או רבים? לא הבנתי למה יחיד ואז רבים. אומרת הגמרא, שתדע לך, שבחיים
אחד יכול לעשות טוב לרבים. וזה יכול להיות אתה. אחד. אבל אתה עושה טוב לכולם. ואם אתה עושה טוב לכולם, לפניכם, אומר השם. אני תמיד יהיה לפניך. מה איך לפניך? אני תמיד יהיה מגן שלך. אני זה שילווה אותך לכל מקום. מה התנאי? שאתה אחד תעשה טוב לאחרים. נכון, אתה לבד. נכון, אתה אחד. אבל אם תהיה יחיד ומיוחד, זה בתנאי שאתה עושה טוב לכולם. ואם אתה עושה טוב לכולם, אני הולך לפניך. לכן אומרים רבותינו, יש לדעת שלפעמים אדם אחד יכול להיות ראה שעושה רע להרבה אחרים. אומר הקדוש ברוך הוא שלא תהיה מהם. שלא תפרק לי אנשים. שלא תעשה לי רע לאחרים. אני רוצה שמה תיקח על עצמך לעשות טוב לכולם. נכון, אתה אחד. אבל אחד יכול לעשות רע לכולם. להרבה. ויש אחד שיכול לעשות טוב להרבה. אבל אתה אחד. אמר לי פעם מישהו, מתי הוא ימות? מתי הוא ימות? אמרתי לו, למה? אומר רבנו, אם הוא ימות, 1,000 יחיו. עד כדי כך אמרתי לו, כן, מה הוא עושה? אמר לי, מלווה בריבית. אם הוא ימות, כולם יחיו. איזה שבוע, זה היה שבוע שאני לא אשכח אותו. אחרי יומיים, סיפרתי איזה משהו בשיעור, אז מישהו בא, אמר לי, אז אם זה ככה, הרב, אני אמרתי, אל תתפלל שהוא ימות, תתפלל שיחזור בתשובה. אמר לי, יש פה אחד, רבנו, לא דמתי עדו תשובה. האחד הזה, זה השטן של, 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 של המושב, של היישוב. זה השטן, מה הוא עושה? אומר לי, מוכר סמים. תראה איך כולם מקללים אותו. למה? מאחד, תראה כמה מתים. אומר, ואשרי מי שמקבל על עצמו באלול, לקרב את היהודים, להיות אוהבים זה את זה, מכבדים זה את זה. והוא נקרא מזכה הרבים. ויכול לעשות שלום בין רבים. אפילו אחדו. אתה אחד. תתחיל לדבר טוב אחד על השני. תתחיל לעשות שלום בין אנשים. תתחיל לגשר בין אנשים. תתחיל לתפל... כך, אתה, יש פה משפחה, תעזור לה. אתה, יש משפחה, תעזור לה. אני יכול להתקשר לדימונה, יש לי פה 7-8 אנשים. אה? יש בשבת פה איזה מישהו שצריך עזרה, לכו תעזרו לו. אתה יכול להיות אחד, מציל משפחה שלמה, של 7-8 נפשות. הוא אומר, זה השם, קבל על עצמך להיות כזה. אחד שעושה טוב לרבים. אל תהיה אחד שמקללים אותך כי אתה גמרת הרבה אנשים. תיזהר. אחר כך, בחודש אלול, אל תבוא תבכה לי בסליחות. בן אדם עליך נרדם, קום בשער מפייט. אומר לך לרב, הרב, תביא איזה פייטן, ככה סירייה, תביא פייטן. יעשה לנו מה הוא, יעשה, ישתבח שמו הרב, עליי! עליי רבנו, מה אני רוצה ש... אני רוצה שאנשים ישירו בו בסליחות, רבנו! חיים שלי אתה, רבנו! מה זה, אני בשביל אלוקים, של התורה, כפרה על התורה, רבנו! כמה עולה הפייטן? כמה רוצה? 10, תן לו 10, אני אעיף עליו עוד 2,000 על המצח, רבנו. תן אותו, יעשה לנו ישתבח שמו לעד. נעשה שעת סליחות עם הפייטן הזה, רבנו. איזה לב, יש לך אתה משהו. הרשמת אותי. מה קרה לך? אני כל שנה, רבנו. כל שנה מוכן לשים, לא חומש, 50%, אתה יודע מה זה סליחות עם פייטן, איזה סלסל, רבנו, מה הדבר? אני השנה, אני רוצה את הסליחות בנוסח, אתה לב עיוור. כן. בלחן של הטלף עיוור. אני רוצה לעשות קאבר בשביל רבנו. שמע, אתה חייב, אתה בטמן. אתה משוגע. רבנו זה מאהבת השם שיש לי, אני רוצה חודש. אתה לא מכיר אותי, רבנו. בסדר, בוא אני אכיר אותך קצת לעומק, בוא נראה אותך. לא עובר כמה דקות יוצא החוצה, סתום, מה עם החוב שלך? למה אתה לא משלם? למה אתה לא עונה? תענה, שולח לו דעת סמס, אתה תשלם על זה, עם ריבית. איפה אתה לפיוור?
איפה רבנו תפוזנו? אה? אבטיחנו. אה? יהיה חתיכת אבטיח רקוב. מי צריך את הסליחות שלך? אם אחרי שעה של שירים אנשים מתחילים לפקוד בגללך, מי צריך את הסליחות שלך? מי צריך את הפייטן שלך שהוא יצא עם 10,000 ואנשים יקיעו בגללך כל יום עשיריות? מי צריך אותך? זה מה אני רוצה באלול. פייטן. זה מה אני רוצה באלול. שתשאיר לי בזמן שאתה גורם לאחרים לבכות. זה אלול שלך. אלול צריך להיות לך דבר אחד הכי יקר בעולם. אבא, אני מהיום לא מצייר אנשים, ומי שבצער, אני מרפא לו את הצער. זה אלול. זה אלול. לכן דימון האהובים שלי, מה אני מבקש ממכם? לא הרבה. אני כל הזמן למד את הילדים שלי. לא לוקחים איתנו שום דבר. כלום. שום כלום, תזכרו את זה. שום דבר. כלום. רק את מה שנתנו לאחרים זה שלנו. מה ששארנו לעצמנו לא לוקחים איתנו. גם לא יזכירו לנו. תמיד אני אומר, אל תשכחו את זה. תמיד תהיו מרחמים. הנה הבן שלי פה, עדות נאמנה החיים שלי. הנה הוא פה. נכון או לא? נותן לו 100 שקל לאיזשהו ארמה, אומר לו, תיקח עוד 100 שקל. למה? אולי לחבר שלך שם לא יהיה. שלא יהיה מצב שאתה אוכל והוא מהבושה אומר לך, אני שבע, כי אין לו. אם הלכתם שניכם, שניכם אוכלים. לא יגיד לך, אני שבע, כי אין לו, או אתה תאכל והוא יהיה רעב, ימות מרעב ויסתכל עליך בקינה, שלא תעז. אני לא מרשה לך. הנה הוא יעיד לך פה, אני לא מרשה לו. לא מרשה לך. אתה עובד? אתה רוצה מעצמך? מותר אפילו לעשר מזה. תן מהמעשרות, מהחומש שלך. תן מצדקה, תן מהלב, תעשה. אל תשאיר אותו רעב, תיזהר. אתה מלמד ילד במצב כזה? זה ילד שבחיים אחר לא ייגע במה שלו שלו. בחיים לא ייגע במה שלו שלו. הילד הזה, שם יעיד עליי. אני נותן לו כסף לאיזה משהו, הוא מחזיר לי עודף. אני אומר לו, לא, נגיד לי, מה אתה משוגע? מה פתאום, אבא, מה, זה לא שלי. אתה אמרת לי לקנות את זה, ביקשתי ממך, קניתי, אבא. אבל מהמא, יש פה 21, זה עלה ל-79. אמרתי, בסדר, 21 תשאיר בכיס. מה פתאום, אבא, אם צריכתם, תתנו לי, אני יודע, אני לא רוצה. לעודף, אני לא רוצה. ילד כזה, מחר אתה מחנך אותו ליושרה, לנתינה, זה יגנוב מחר. זה, אתה... משטרה, מה קרה? היי, הבן שלך במצלמות, פרצתי איזה בית. אצלי זה לא יקרה. לא מגאווה. כי אני חינכתי אותם רק לעזור. רק לתת. יש לי תלושים כל חג. שבתות, יין ולחם, בארגזים. אנשים נכנסים לגינה, אה? 4 לחמים, 2 בקבוקי יין לשבת, אה? מגיעים חגים, יש מעטפות של כסף, מעטפות של כרטיסים, תווים, שמים במעטפות, כמה ילדים שם, 6, כמה ילדים שם, יש לו 7, כמה זה, זה אחד, זאת על זה, נעשה חשבון, משכיל אל דל, נדע בדיוק לעשות חשבונות, כמה, מה, מומי, בואו ניתן להם, בואו ניסע לפה, נשים מתחת לדלת, בואו ניסע לפה, ניתן להם ביד שיעבירו לזה, לא לבייש. ילד כזה מחר רואה איך אני מחייך, זה יכול לגרום למישהו להיות אני? ועוד רוצים לספר לי רבנו שיש חינוך יותר יפה מחינוך תורני. צחיק אותי. יושב הבית. בא, יא בן, השופט, בן ש... מה בן שלו יושב, רואה אבא, רואה איזה קבוצה, מקלל את הקבוצה השנייה. ההוא מחתיא, קורא לו, גודל הילד שלך לתחרות, לסין. זה חינוך? מה חינוך? עוד נדבר על זה רבות, על הדברים האלה, בעזרת השם. לכן אומרת הגמרא, מי שרוצה להיכנס לחודש אלול, אבל באמת להיכנס לחודש הזה, להיות טהור בחודש הזה,
להיות עם חותמת אחרי החודש הזה ועשרת ימי תשובה, יקבל על עצמו צדקה ונתינה, חסד ונתינה, רק נתינה, רק לתת. למה? כי כל הנותן, נותנים לו. רבותיי, אותיות נתן, איזה אותיות זה? אתם למדתם פה 8 שנות לימוד לפחות, נכון? אותיות נתן, כמה זה אותיות נתן? איזה אותיות זה נתן? נון? נון, תף, נון. אם תהפוך את אותיות נתן, מה אתה מקבל? איזה מילה אתה מקבל? נתן. כתוב, ונתנו. ונתנו. אם תהפוך את האותיות ונתנו, מה תקבל איזה מילה? ונתנו. למה? מי שנותן מקבל בחזרה. אומרת הגמרא, תסתכל. תסתכל. כמה אתה? אני יכול לתת לך פי 100. כתוב 100 שערים. מה זה 100 שערים? איזה עוד זה של הקדוש ברוך הוא? איזה עוד? היי, נכון? השם. אומר השם, אני יכול לפתוח לך 100 שערים. וישראל יצחק בארץ, 100 שערים, ויבחר השם, נכון? וימצא בארץ 100 שערים. למה אתה מספר לי שליצחק היה 100 שערים? אומרת הגמרא להגיד לך שיצחק ידע בדיוק, בדיוק מה הוא עושה, והוא יודע בדיוק מה הוא יקבל. כי ידע יצחק, אם אני אעבוד את השם, זה לא יהיה רק 100, זה יהיה 500. כי השם מכפיל. 100 כפול שם השם, 500. 500 שווה אותיות נתן. נון, תף, נון, 500. זה מתמטיקה תורנית, זה לא המורה ציפי. ציפורה. לא. עושה לך מתמטיקה עם בדידים. לא, בדידים תורניים. הלוואי למדו את זה בבית ספר. איך אני אומר את זה בשיעורים שלי? הבן שלי הולך עם 20 חתיכות של עוגה טעימה ביד, עם קרפטאים ככה, עם איזה, איך זה נקרא, זה בייגל מלוח, איזשהו השתבח שם, קרמל, 20 חתיכות של עוגה הולך ככה, עם ככה, עם הגשית יפה, בא לו מישהו אומר לו, וואי, איזה ריח, וואי, נראה איזה, אפשר חתיכה? באהבה צדיק. גם אני יכול חתיכה? באהבה צדיק. עד שהוא הגיע הביתה, 8 חתיכות הלכו. היו לו 20 חתיכות, עם כמה הוא נכנס הביתה? טעות. חשבון תורני, היו לו 20 חתיכות של עוגה יפה. נתן בדרך 8, חזר הביתה עם 8. למה? מה שהוא נתן לאחרים זה רק מה שיזכר לו. מה שהוא אכל בעצמו הולך לשירותים. מה שנתת לאחרים יזכרו לך שנתת. מה שאתה אכלת אף אחד לא יזכור לך. גם הבטן תשכח. לכן לדעת קהל קדוש, אומר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה יש לא דרך אחת, שתי דרכים. וצריך אדם לבחור בדרך הארוכה, שנאמר בגמרא, יש דרך קצרה שהיא ארוכה, ויש דרך ארוכה שהיא קצרה. אבא, מה? אני רוצה לבנות בית בגיל 20. איך תבנה בית בגיל 20? קוש קוש. וואלה, נבנה, נעשה כמה קומבינות, כמה עסקאות, אל תדאג. נביא חומר טוב עם מצרים, אל תדאג. אתה רוצה להיות עשיר בגיל 20? ככה, שנייה, כאילו, אתה מוכן, אין בעיה, זה דרך קצרה. זה רוצה מהר להשיג. אתה יודע איזה דרך ארוכה תהיה לך שיתפסו אותך? יהיה בית, אבל אתה תהיה בכלא, עם 8 חמדים ככה. איזה 6 בדואים יפנקו אותך בלילה, אל תדאג. רצת דרך קצרה, רצת מהר, בחר תמיד בדרך הארוכה. למה היא קצרה? אני אעבוד, אני אתפרנס, אני אתפלל, לאט לאט אני אשיג, אני אקנה. כשאתה תעבוד 3 שנים על איזה מרצדס, כשאתה תקנה את המרצדס, אתה לא תפחד ממשטרה. ואז תוכל לנהוג במרצדס
אה? לשים באוטו איזה שיר שאתה רוצה. ליהנות מהשיר בלי לפחד שיורידו אותך. בלי לשים חלונות שחור או עם מיגון. לא, למה? אתה לא עשת את זה בשלוש חודש, עשת את זה בשלוש שנים. אבל אחרי שלוש שנים זה שלך. יש כלב בשלוש חודש, אבל זה לא שלך. לכן כל החיים תבחרו בדרך קצרה, דרך ארוכה שהיא קצרה, ולא קצרה שהיא ארוכה. כי מי שרוצה כאן עכשיו ומהר, אתה תשלם על זה ארוך. אבל מי שמבין, אבא, אני הולך איתך ארוך. ממתין, עושה לאט לאט. אתה תבח שמו לאט, זה יהיה לך קצר. אפילו החתול המיצי רוצה לחזור בתשובה. מחפשת אם לעשות עכשיו חסד, אה? לכן קהל קדוש לסיום השיעור. אומרים רבותינו במגילת רות, כשרות אספה שיבולים, למען מי אספה? למען עצמה רבנו? צדיק, למען מי אספה? חמותה נעמי. אומר בועז, כל מי שבא ללכוד פה ולכתוב פה כותף לעצמו, זאת כותפת למען חמתה. עכשיו זה לא סתם חמה, זה הבן שלה, בעלה של רות, נפטר, זה הבן של נעמי. היא לא רק שלא עזבה אותה, היא אמרה לה, לאן שתלכי אני אלך, היית חמותי, תשארי חמותי, אני לא מלכלכת עלייך. יש כאלה, הייתה חמותה, היא כבר לא מלכלכת עליה. מה, את לא מתביישת? 20 שנה הייתה חמותך. 15 שנה, 3 שנים הייתה חמותך, הייתה לה חמה הכי טובה. את מלכלכת עליה אחרי שבנת נשואה לבן שלה, הבן שלה נפטר, בן התגרשת מהבן שלה, את מלכלכת על חמותך, את לא מתביישת? היא ההפך מנעמי? ממירות? את יהודיה? כפויה טובה? אומרת הגמרא, למה רות היא המשובחת שביהדות? מה, מי? איך אתה אומר משובחת? לא אני משובחת. כתוב מהתשבוכת, מהשבח יוצא משיח. אני אומר, לא אני אומר. המדרש הגמרא, התורה אומרת. ממי יוצא משיח? מרות. בועז, עובד, ישי, דוד. ממי? מרות. למה? מה רות? לא כפויה טובה. רות בעלת חסד. חמותי, כל החיים שר חמותי, גם אם היא לא חמותי. אז עכשיו הבן שלה נפטר בעלי, אבל היא עדיין חמותי. אומרת, טוב רות, תמשיכי חיים שלי, אל תבוא איתי. אין בן, הבן שלי הלך. מה תעצרי את החיים שלך? תראי איזה יפה את. אחת מכם, רות הייתה אישה יפה. אמרה לה, נעמי, חמתי, אמא. לא קרא לה בשם שלה כמובן, זה היה כבוד. אמרה לה, לאן שתלכי? אלך. מה עם שלך? איזה עם? זה יהודי? עמך עמי. מה האלוהים שלך? ההוא הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אלוקייך? אלוקיי. איפה את הולכת לישון? באשר תלוני? אלין, אני ישן שם. עשיתי איתי חסד, אני אעשה איתי חסד כל החיים. קראת טוב. אומרת הגמרא, אומר מדרש רות, אומר, ראה בועז את החסד שעושה עם חמתה. אמר, זאת. לא תקבל 1-2, זה כל השדה הזה שלה. השם יראה שאתה עושה למען, הוא יעשה למענך. לכן אומרת התורה, ככה כותב הארי הקדוש, מי שידו כואבת, מיד ייתן צדקה, שתציל אותו מן הכאב. כשם שהפחית מכאבו של אחר, כך יופחת כאבו שלו. אתה בא לרופא, מה רופא? אתה אומר, יש לי לחץ בחזה, רופא רבנו, הרופא, יש לי פה לחץ, לא זה בלב. מה הוא אומר לך, איך הוא בודק אותך? לא! זה אולי הרופאים של היום.
איך הרופאים היו פעם בודקים את האדם? תושיט לי יד, תביא את היד, רגע, נבדוק, שנייה, נבדוק. אומרים רבותינו, רוצה לדעת מה בלב של האדם? תראה כמה יד הוא מושיט. אתה רואה אותו לוקח, יש לו לב רע. אתה רואה אותו גונלו, יש לו לב רע. אתה רואה אותו מושיט את היד, יש לו לב טוב. כי לפי היד יודעים מה יש בלב. אתה רוצה שאני אדע מה יש לך בלב? אני לא יודע מה יש לך בלב. אין לי עכשיו מכונה לבדוק את הלב, אין לי גם מכשירים לבדוק לך את הלב, אבל אני יכול לעשות בדיקה ראשונה מה הלב שלך, לאן הוא... תביא את היד, תביא את היד. תביא את היד, אני אבדוק לך מה יש לך בלב. לכן קהל קדוש אומר את הגמרא ככה, על רבי יוסי אומר את הגמרא שאשתו פתחה דלת, אמרה אני הגיע. זה גמרא שקצת צריך להתפלפל עליה, אבל זה לא עכשיו. אמרה, שלחתי לך דורון, כתוב שם, כן, זה... אז רבי יוסי שם, מובא, אכל שם, היה בסעודה, אכל. ואמר רבי יוסי, מה זה, מה את עושה? תקדימי לו לאכול, כדי שיקדימו לילדייך. אמרה לו, מה, אתה מקלל אותי? לא הבנתי. אתה אבא של הילדים שלי, אתה בעלי. אתה עכשיו קיללת אותי. תראו פירושים של עני יעקב שם על הגמרא הזו. אמר לה, אני לא מקלל. אני רק אומר לך איך בכדור, איך העולם הזה נוהג. אמרה לו, איך? אמר לה, כמו גלגל. אם ראית אני ואמרת לו, לך, אני אשלח לך אוכל הביתה, ככה יעשו עם הילדים שלך. הם יצטרכו משהו, גם תמתין כמה ימים. יכול להיות בדרך ימותו. את רוצה שמתי שהילדים שלך יצטרכו משהו ישר ייתנו להם? שבה אני ישר תתני לו. ישר תעשי לו. למה? מי יודע מחר מה יהיה עם הילדים שלנו? ואיך שנהגתי עם הילדים שלו, כך הוא ינהג עם הילדים שלנו. הנה אנחנו פה, דימונה. אני כבר חצי שנה כמעט לא מוכר את הספר של האמא והבן. אני כבר לא מוכר את הספר הזה. כי יש לי 3-4 צדיקים בארגון הזה שנתנו לי הוראה, נגמר לך 3,000 ספרים, נביא לך סכום מכספי מעשר שלנו, מחומש, תקנה עוד ספרים. אנחנו עושים חומש, תקנה ספרים. הנה עכשיו קנינו ב-34,000 ומשהו עוד ספרים. בא שני אנשים תרמו, כך. אל תמחור. תחלק להם. ובתמורה שיתנו לך, לחלק לנזקקים. חתן קלה צריכים עזרה, תן את הספר. הגעת ליד, תן לחתן קלה. הגיע חו הזה, תחלק, תן להם. תחלק להם. הכנסנו כבר חתן וקלה ככה, בעשרות אלפים. נזקקים, אנשים שנתקעו בלי חשמל, מים, אוכל, לא היה להם אוכל לשבת. העברות, איך? יהודי. מה זה יהודי? תן, אני אתן לך, אל תדאג. ירים פה יד גבר אחד שיאמיץ להגיד לי את האמת, שאי פעם הוא עזר ונתן, ולא ראה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לו, שירים את היד, אני מוכן להתווכח איתו. אני יודע מה זה ימים קשים. אני יודע מה זה לעבור ימים קשים, תאמינו לי. אני אם לא אנשים טובים, לא הייתי יכול לבוא לדימונה. בזכות אנשים טובים, שהלך לי הגיר באוטו, שמו לי אוטו אחר. אני יודע מה זה אנשים טובים. אני יודע מה זה ימים קשים. אני יודע מה זה ימים שאתה לא יודע איך אתה עובר את המחר. ואני אומר לכם, אתה עובר את זה. כי פעם היה מישהו במצב הזה שהעברת אותו את זה. גרמת לו, נתת לו את האפשרות לעבור את זה. השם לא שוכח. שיבוא גבר אחד פה בכל הקהל בדימונה, ויש פה לא מעט, ברוך השם. שתבוא אישה אחת אמיצה, שתגיד לי, כן, אני עזרתי, נתתי, ואלוקים זרק אותי ושכח אותי. אחד שיבוא, יגיד, וכח איתי, פה בשידור זה לא יהיה ארוך, אני מוכן לבכח איתו. אני לא זקן, אבל נער הייתי. קצת הזדקנתי, אבל לא כזה זקן. אני הייתי סבא, פתאום אתה מרגיש אחרת. אבל בסדר. אין דבר כזה.
מכבדה יכבד. מי שלא שכח אותי, אני לא אשכח אותו. אין דבר כזה. ככה אני מחנך את הילדים שלי. ככה כל השיחות שלי איתם באוטו. זה או מוזיקה או שיחות על החיים. וכל השיחות זה מוסר. ערכים. כי תמיד אני אומר להם, טוב שם מי שם אין טוב. בחיים זה לא תוצאה, זה מעשים. גם פה יש לכם הזדמנות פז. מי שרוצה את הספר, האמא והבן עם הסיפור עם האמא בלי עין, באהבה יקבל את הספר. מי שיכול לתרום, ספר כזה שווה יותר מזה. מי שיכול לתרום מינימום 50 שקלים למשפחות נזקקות, תבוא עליו הברכה. לאנשים שאין להם, יש להם ילדים, אין להם איך לעשות חגים. אני אומר לכם, אתם לא רוצים לדעת איזה אנשים מגיעים לגינה שלנו. על אופניים. לוקחים 6 לחמים ושתי בקבוקי יין, 1,000 פעם מברכים אותנו. אני אומר להם, זה לא אני. זה הציבור בחוץ, זה עם ישראל הרחמן. ברוך השם. ברוך השם. אני לא יודע אם יש שמחה יותר גדולה בעולם לעשות טוב אחד לשני. זה הסיפוק הכי גדול. ישבנו בנחל סניר. לפני כמה זמן זה היה? 7-8 חודשים. זה היה פסח, לא פסח. חנוכה, אני חושב. הגיעה לי אישה שלא קנתה לילדה שלה בגדים מעל שנה. צילמה לי את הבית שלה, אין לה תנור וגז, לא היה לה. מקרה ריק. ישבנו בנחל, שחררנו לה 4 צ'קים. כל צ'ק אמרתי לה עד 2,500. בגדים, אוכל, מה שצריך, ותנור וגז והכל יהיה לך. אבל אל תגידי לי תודה. תברכי, תתפללי, תגידי שבזכות זה, שלכל מי שתרם יהיה לו ברכה והצלחה. זה מה אני מבקש ממך. דרך הילד שלי התרגש, אמר לי, אבא, אני, מה זה גאה בך? אם יש דבר אחד שנפלל בחיים, זה שאני אוכל לתת ככה גם. הילד רואה את זה. ילד לא גודל מהפה. תעשה, תתן, תהיה. אתה בהמה. לא צריך לדבר עם ילד על זה. ילד צריך לראות. ילד גודל מהעיניים, לא מהפה. ילד, מה הוא רואה, זה מה הוא יהיה. למה כתוב ראה? כי מה שראה, מה שתראה, מה שיראה הילד, זה מה שהוא יהיה. דימונה, איזה כיף היה לי איתכם. ערד ובאר שבע? אני באתי עם באר שבע עכשיו. כן, היה לי שיעור באר שבע. אז אתה מערד. אותך אני רואה כבר לא פעם ראשונה בשיעור שלי. אני עוקב אחריך דרך הרבה. טוב שאתה עוקב אחריי. אתה אמר שקהל קדוש איזה תענוג היה לי איתכם. השם ידיד, היה לי כיף איתכם. דימונה, תודה שהייתם. אני רוצה להודות לכם שבאתם. תודה רבה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. שתהיה לכם בעזרת השם, יהיה לכם חודש שמח בעזרת השם, ויהיה לכם כתיבה וחתימה טובה. שבעזרת השם נקיים את השיעור הזה, נפיץ את השיעור הזה הלאה, נשלח אותו ונפיץ אותו לכולם בישראל בעזרת השם. שכולם ידעו שהקדוש ברוך הוא הכי חשוב לו, זה הילדים שלו, שיהיו ביחד. חברים, אחים, אוהבים, דואגים, משלימים, לא מחסירים, לא פוגעים. קבל על עצמנו. אני מדבר גם עליי, על כולנו. אני מודה לכל מי ששותף בהזמנת השיעורים. יש פה כאלה שיושבים כאן, שהם שותפים בארגון שלי, בהזמנת שיעורים. בחלק מהארגון הזה לעשות תורה וחסד, לקרב, להחזיר ולמלא אנשים בין ברוחניות והגשמיות גם יחד. אני מודה לכל מי שותף לזה, לרוני המתוק שלו כאן, לציון, לכל מי, לצור, לכל מי שלא לא נמצא כאן והזמין את השיעור הזה, לחבר'ה שמלווים אותי תמיד, המתוקים שבאים לשיעורים שלי קבוע, שי המתוק, ועוד הרבה הרבה גיל שהוא משפחה ברוך השם. קהל קדוש, אני מודה לכם. 3 דברים, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר שהוא גר בה, ערד, באר שבע, דימונה, בבית איפה שהוא צופה בשיעור ורוצה להזמין שיעור לעיר שלו, לבית שלו, לבית כנסת שלו, לכל מקום, בכל אתר ואתר, זמן ושעה,
יום ותאריך שפנוי באהבה גדולה, מספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, ואני אומר לכם, תדברו עם רבי אברהם, תקבלו פרטים להזמנת שיעור, והנה אני אומר לכם קבל עם ועדה מול המצדמה, מי שצריך עזרה, מי שחסר לו משהו, ורוצה להזמין שיעור, ולא משנה אצלנו שום, אף פעם לא היה תנאי בחיים, שיעור תורה באהבה, מי שחסר לו, אנחנו פה להשתים לו, כדי להמשיך להגדיל תורה ולהדיר, ואנחנו גאים בתורה שלנו, אנחנו גאים בדרך שלנו, אנחנו גאים בתורה הקדושה שלנו. מי שרוצה עזרה להגדיל תורה ולהדיר, אנחנו פה תמיד. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי שוב אני אהיה בעיר שהוא גר בה, ערד, באר שבע, יש לי שיעור בקרוב בבאר שבע, יש לי שוב בדימונה, אם אני לא טועה, ב-11 או 12 לספטמבר למניינם, אם אני לא טועה, אבל יש לי אולי גם לפני, אני לא בטוח. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה בעיר שלו, יום לפני לקבל עדכון מהארגון, או באותו יום שבאותו יום הגענו או מגיעים, המספר לעדכונים תרשמו 050, אני אגיד לאט, 050, צריך לשמור את המספר הזה בזיכרון, אחרי ששמרת בזיכרון, שלח הודעה, צרפו אותי, שם שלך ועיר. אפשר לרשום כמה ערים, כדי שהתוכנה תזהה את השם של העיר ותדע לשלוח את העדכון יום או באותו יום שיש שם שיעור. המספר לעדכונים, למתי יש אצלכם בעיר שלכם שיעורים, הוא 050-63-222-63. בסדר? קהל קדוש, מי שרוצה להיות שותף ברכישת ספרים לחלוקה, המספר לזה 050-90-80-989. מי שרוצה בבית לקבל ספר ולתרום למשפחות נזקקות לקראת חגי תשרי, גם באותו מספר 050-90-80-989. מי שרוצה כאן כבר לקחת ספר ולתרום למשפחות באהבה גדולה. דימונה, ברוכים תהיו, מקווה שהתחזקתם. אני כשהכנתי את השיעור הזה, מודה, מתוודה, התחזקתי. מקווה שגם אתם. הייתם אחלה קהל. תודה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.